את הידיים שלו. לא מוריד. מה תעשה? אה? מה תעשה? לא מוריד. לך לאמא שלך לבכות, אה, בחיין? לך לאמא שלך אחותה, תדע לתרופות. אתה תצטרך להוכיח את עצמך. אני לא אבטר לך בקלות. מי עשה לך את זה? יופי! מנה שאני לא יכול להגיע. מה זאת אומרת אתה לא יכול להגיע? אין דבר כזה לא מגיע, יופי, אתה שומע אותי? תגיע לכאן תכף ומיד. הלו? הלו?